כל עם דף ממדלת. אנחנו מתחילים בערך בשורה 15 מלמעלה. הגמרא פה דנה על הוושת. איפה המקום שחיטה בוושת? אומרת הגמרא, למעלה עד כמה? אומר רב נחמן, עד כדי תפיסת יד. רש"י אומר, צריך להניח לצד הראש כשלוש אצבעות וארבע, ומשם ומטה לשחוט. כך הוא מביא לשון מורי הזקן. ורש"י מביא עוד פירוש, אני שמעתי אחיזת חודי ציפורניים, ורש"י דוחה את זה, כי זה לא נקרא תפיסת יד. ותוספות מביאים בשם הגאונים, בהג מפרש, כדי תפיסת יד כדנוקית איניש בשתי אצבעותיו. אומר את זה תוספות ודבריהם, דברי קבלה, ויש לסמוך עליהם. למטה עד כמה? בתחתית הוושת. אומר רב נחמן, אומר רבי ברבוי, עד כדי שיסעיל. הוושת מתחבר בסופו אל תוך הכרס. על הכרס יש דבר כזה שנראה כמו שיער. זאת אומרת, אפשר לשחוט בכל הוושת עד למטה. שאלת הגמרא, הייני ואמר רבינה, אמר גני ומשמי דרב, תפח בוושת סמוך לכרס? הטפח של הוושת בעצמו שיוצא מהכרס? זהו כרס הפנימי? עמי? אז לפי זה, איך אפשר לשחוט שם? כי קשחת בכרס קשחית? עונה הגמרא, האם אלו, לא הבנת את דברי רב. רב התכוון לומר משהו אחר. טפח בכרס. הטפח הזה כבר בכרס, שהוא סמוך לוושת, זהו כרס הפנימי. שאנחנו אמרנו במשנה, כרס הפנימי נקובתו במשהו, והחיצונה עד שתיקרה ברובה. השטח הזה, הטפח מהוושת פנימה בכרס, הוא נקרא כרס הפנימי. ולמה זה נקרא כרס הפנימי, אומר רש"י? לפי שהוא נחבא במקום המיצר בין צלעות החזה. לכן הוא נקרא הכרס הפנימי. אבל כל השאר, זה קרוי במשנה, הכרס החיצונה. איבאי תימה, כי כאמר רב בתורה, בשור, דמסעיר תפי, אז הוא גם הטפח של הוושת שיוצא מהכרס, גם עליו יש שיער. נמצא שרב, ורב נחמן אמר רב ברבוי, לא חולקים בכלל. שניהם מסכימים שהסימון הוא עד איפה שהשיער מגיע. בבהמה רגילה זה עד לכרס ממש, ובשור עד טפח סמוך לכרס. אומר רב נחמן אמר שמואל, תורבת צוושת. תורבת זה החצר הוושת, מה שנקרא בית הבליה, שניטל כולו מהלכי ונעקר מהלכי, כשר. ותנא תונא, שזה ראיה מהמשנה לקמן, ניטל לכי התחתון כשר, מתקיף לרב פופה, והיא כעיקור סימנים. עיקור סימנים מטריף את הבהמה, שאתה אמרה, רגע, הוא לרב פופה קשה מתניתי. הרי המשנה אומרת, ניטל לכי התחתון כשר. אומרת הגמרא, אבי שלם מתניתי לרב פופה לא קשה. למה? הדי עקור אי עקורה. אם הסימנים עצמם נעקרו מהבשר, אז זה טריפה. הדי איגום איגום הם מעילוי סימנים. שהלכי התחתון נעקר מעל הסימנים, אבל הסימנים עצמם עדיין מעורים בבשר. אלא לשמואל, שהוא אמר, תורבת צוושת שניטל, מהלכי כשר, קשיה. עונה הגמרא, לא תאימה כולו, אם כולו נעקר, אלא אימה רובו. שתאמרה ואומר, רבי ברבחון, אומר שמואל, שמואל בעצמו אמר, סימנים שנדלדלו ברובן טריפה. עונה הגמרא, אמר רב שיש בריידר אבידי, דאי כפל, יקפולה, התם דאי פרוק יפרוק. אם קילפו את הוושת ממקום חיבורו בלחי, אבל נשאר מיעוט מרכזי ברצף, אז זה עדיין כשר. דאי פרוק יפרוק, כמו דבר שמתפרק בכוח, אז הוא נעקר מפה ונעקר מפה ונעקר מפה. אם הרוב נעקר, למרות שיש מיעוט מפוזר, זה כבר טריפה. למה? כיוון שמיעוט שהוא מפוזר, הוא לא חיבור. והוא לא יחזיק מעמד. הוא לא יבריא. עכשיו אנחנו עוברים לגרגרת. ופסוקת הגרגרת אמרנו שזה טריפה.
תענה, כמה פסוקת הגרגרת? אומרת הגמרא, ברובה, רוב הגרגרת. וכמה רובה? רוב של הקנה. רב אמר, רוב עובייה. רוב עובייה היינו, שאתה לוקח את הגרגרת, עם כל העובי שלה, זאת אומרת, החלל הפנימי, פלוס הגרגרת העצם עצמה, הסחוס הזה, שהוא מקיף את הקנה. רוב העובי. ואמרה לה רוב חללה, אז זה יכול להיות נפקמינה. אם הוא יחתוך, לפעמים יכול להיות שהוא מתחיל לחתוך, לא נחתך, כן? נפגם, נקרא, הקנה, הוא התחיל להיחתך מהעובי של העצם, מהעובי הזה של הטבעת, ועוד לא הגיע לרוב חלל, כבר הרוב המשותף כבר יש כאן, וזה יהיה טריפה. אבל אם אתה אומר רוב חלל, אז עוד לא יהיה טריפה. ההיא פסוקת הגרגרת דעתו היא לקמי דרב. יתי וקובדי כלה ברוב עובייה. היינו שהוא רצה לבדוק באופן כזה של להחמיר. אמרו לי רב כהנא ורב אסי לרב, למדתנו רבינו ברוב חללה, אז רב החליט לא להכריע פה. שדרה לקמי דרב הבא ברחונה. יש גורסים כאן באלף, שזה חכם אחר, זה לא רבי ברבר חנה, תמידו של רבי יוחנן. בדקה, ברוב חללה, ואכשרה, כמעט שלא היה פה חיתוך של רוב החלל, הוא הכשיר. ולא רק זה, וזבן מינה בתלי שער איסטרה פשיטה ביסרה. קנה ממנה בשר בשווי 13 איסטרה, זה סלעים פשוטים. סלע פשוט שווה כמו חצי זוז. שאת אמרה, ואיך אביד אחי? ואותני, החכם שתימה, אין חברו רשאי לתאר, השר, אין חברו רשאי להתיר. עונה גמרה, רשאי ניוחד, הרב לא השר מייסר, רב לא רצה לפסוק. שואלת הגמרה, אבל יש בעיה אחרת. וכיוון דאורי בחכם, זאת אומרת שזה בשר שהיה עליו שאלה. איך יאכל מינה והכתיב, והאומר, הנביא יחזקאל אומר, השם אלוקים, הנה נפשי לא מתומה, ונבלה וטרפה לא אכלתי מנורה ועדתה. ולא בא בפי שר פיגול. זה ברור שיחזקאל לא היה משבח את עצמו שהוא לא עבר עבירה מפורשת. אלא מה? הנה נפשי לא מתומה שלא הרערתי ביום לבוא לידי תומה בלילה. ונבלה וטרפה לא אכלתי. מה התכוון לומר שלא אכלתי? בשר כוס כוס מעולם. בשר כוס כוס זה בשר שבימה מסוכנת. שאומרים עליה כוס כוס מהר תשחוט. ולא בא בפי שר פיגול הכוונה שלא אכלתי מבהמה שאורה בחכם. אז רואים שיש בזה מידה להחמיר בזה. אז איך אבי ברברכון האכל? משום רבי נתן אמרו שלא אכלתי מבהמה שלא הומו מתנותיה. עונה הגמרא. אנמילה מילתא דתליא בסבורה. זה מה שאנחנו אומרים, אל תאכל אם יש פה שאלה. מה זה מילתא דתליא בסבורה? רש"י נותן כמה דוגמאות. כגון מקיפין בריאה. שאנחנו משווים ריאה לריאה לראות אם המראה הזה זה מראה טריפה או לא. דאי כלמי מרדיל מלא מדמו חזות השפיר, אולי לא עשו, לא ישבו את זה לגמרי. וכגון דמיה לביסרה ודמיה לקווידה ודמיה לביאטה ודמיה למוריקה. דברים שצריכים להכריע בסברה, במראה. פה אתה אומר, אולי החכם לא חיוון, ויש עניין להחמיר לא לאכול. אבל הנקודה הזאת של המסורת, מתי זה נטרף? ברוב עובייה או ברוב חללה? שם? רבי ברבחונה, הגמורי סומך, זה דבר שהוא קיבל מרבו. אז אם אין, הוא יכול לסמוך על זה בוודאי. שאותה עם הרב, אבל יש בעיה אחרת, וטייפוק לי משום חשודה. יחשדו בו שכל מה שהוא הכשיר זה בשביל שיהיה לו מאיפה לקנות. דתניה, דן את הדין. זיקה, וחייב, תימה ותיאר, אסר ויתיר, וכן העדים שהעידו, כולם רשאים לקח, מותר להם לקנות, אחרי שהם העידו שזה שייך לפלוני, מותר להם לקנות ממנו. אבל אמרו חכמים, הרחק מן הכיור ומן הדומה לו, שלא יגידו שכל מה שהדיין יתיר, כדי שיהיה לו מאיפה לקנות. אומרת הגמרא, נמילה מילי דמזבין משומה, כפי שכבר נראה. אז יכול להיות שההוא עשה לדיין הזה או לעדים האלה הנחה בגלל שהם העידו לטובתו.
אבל לא חמת כלמוכח, זה היה דבר שנמכר במשקל, וזה מחיר קבוע, לא עשו לו שום הנחה. כי עוד רובה, שורת טריפטה, התיר איזשהו טריפה שהיה על זה שאלה, הוא התיר את זה, וזבן מן הביסרה, קנה ממנה בשר, אמרה לו, בת רב חיזה, היא הייתה אשתו, אבא רב חיזה שר בוכרה, הוא היה כהן, והראו לפניו בחור, כדי שהוא יכריע אם זה נקרא מום או לא, והוא התיר. ולא זבן מן הביסרה, הוא החמיר על עצמו, איך אתה קונה מהבשר שאתה התרת? אמר לה, הנה מילה בוכרה, בחור דה שומה מזדבה. בחור אסור לזמכור אותו במשקל, כי יש בו עדיין קדושה מסוימת. אז מוכרים אותו בעומד, בשומה. אז פה אפשר להגיד, אנשים יגידו, עשו לו הנחה. אבל אוכל, מתקי למוכח, המשקל מוכח. מה היא כמשום אומצמה? על יתה, שהוא מכר לי את החתיכת בשר הכי טובה? זה אף אחד לא יחשוד, למה? כל יום האומצמה על יתה זבנו לי. תמיד הקצב בחנות נותן לי את הבשר הכי מעולה. אומר רב חיסדא איזה הוא תמיד חכם. תוספות אומרים, נפקמין אלא שיב לו אבידה במרית עין. זה הרואה טריפה לעצמו. שכשהוא רואה טריפה לעצמו הוא מחמיר ויודע להגיד שזה אסור. ואין לו בעיה שבגלל שזה הפסד ממון שלו, הוא מפחד לאסור לעצמו. ואומר רב חיסדא איזה הוא שונא מתנות יחיה. זה הרואה טריפה לעצמו. אז רשי אומר, ודאי שונא מתנות אחרים הוא, שאף על שלא אינו חומד להכריע להתר, דרש מר זוטרה משמי לרב חיסדא, כל מי שקורא ושונא ורואה טריפה לעצמו ושימש תלמידי חכמים, עליו הכתוב אומר, שימש תלמידי חכמים הכוונה הגמרא לפרש את המשניות הסותרות וכו'. עליו הכתוב אומר, יגיע כפיך כי תאכל, אשריך וטוב לך. זאת אומרת, אם על שלו הוא לא חמדן, קושקן שהוא לא חמד של אחרים, לגנוב ולגזול. רב זביד אמר, זוכה ונוכל שני עולמות, העולם הזה והעולם הבא. אשריך בעולם הזה, וטוב לך לעולם הבא. רבי אלעזר קבע משדר אליי מבין נשיא ימידי לא שקיל. הוא לא היה רוצה לקבל מתנות, וכם ומזמן אליי לא עזיל. אמר לו, קובוי, אמר דה איכה. היא אומר לנשיא, אתה לא רוצה שאני אחיה, דכתיב, שונא מתנות, אחיה. רב זעירה כי משדר אליי לא שקיל. כי היו שולחים למתנה, הוא לא היה לוקח, אבל כי אבא מזמנים לי, שמזמינים אותו לאכול, היה עזיל. כן היה הולך. אמר, התייקרו עוד, הם התייקרו בי, להפך, הם מתכבדים בזה במה שאני שואל אצלם. וזה הנאה שלהם, לכן זה לא נחשב מתנה. עד כאן, דף ממדלת.